לשון מלאה, הולך עושה חורים. מה זה? מה זה הדבר הזה? איך אדם מגיע לדבר כזה? זה טומאה, זה כוחה של הטומאה. לשנות את הבן אדם, להפוך אותו, לא לתת לו מנוחה. היום זה כך, מחר זה סרט, מחר זה קעקוע, מחר זה כל מיני שטויות. אין לו מנוחת הנפש. הוא לא יודע מי הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא לא יודע גם למה. עושים כמו הוא עושה. תחשוב, דחילק. לא תוכל לסתום את החור הזה אחר כך. לא עושה חשבון. לא עושה חשבון. התורה מלמדת אותנו דרך ארץ. מלמדת אותנו תבונה. איך משיגים עולם הזה, חיים בין הבריות טוב, ואיך זוכים לעולם הבא. אתן לכם דוגמה. כעס. כמה אדם כועס. למה אדם כועס? הוא בעל גאווה. מי שלא בעל גאווה, לא כועס. אדם שהוא ענב, לא כועס. דרכו עליו, הוא אומר סליחה. הוא אומר סליחה. זה ענב. ונפשי כעפר לכל תהיה. כמו עפר דורכים עליו, לא צועק? אותו דבר. איפה אתם מכירים כאלה באילת? זאת אומרת, אדם צריך להכיר את מעלתו. המעלה שלו זה לא הגבהות, אלא השפלות. מי היה האדם הגדול? משה רבנו. מה הוא היה? ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אדם שזכה להיקרא מלאך, איש האלוקים. אדם שזכה להוריד תורה מן השמיים. אדם שנלחם עם מלאכים. אדם שדיבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים. אדם שזכה לנבואה בכל רגע. אדם שהאריך ימים 120 שנה, שלא נסלחו ולא קעתה עינו. מלאך אלוקים. יש לו על מה להתגאות או לא? הכי ענב. הכי ענב. אברהם אבינו גם היה ענב. דוד המלך גם היה ענב, אבל הוא היה יותר משניהם. לכן כתוב האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. למה מאוד? אם תגיד ענב מכל האדם, זה גם אומר הכל. אין יותר ענב מזה. למה מאוד? מאוד ראשי תיבות. משה, אברהם, דוד. משה בראש. מה אמר אברהם? ואנוכי עפר ואפר. ואנוכי עפר ואפר. אברהם לא החשיב את עצמו מאומה. עפר ואפר. מי זה אברהם? העולם הכיר בו נשיא אלוקים אתה בתוכנו. ונברכו בך כל גויי הארץ. כל אחד מברך את הבן שלו שיהיה כמו אברהם. הוא היה מקור הברכות בעולם, השם ברך אותו והיה ברכה. ממנו נהיה ברכה בעולם. ראש המאמינים בקדוש ברוך הוא. מי שגילה את הקדוש ברוך הוא לכל העולם כולו. אברהם אבינו. חי 175 שנה. שלם. אומר על עצמו ואנוכי עפר ואפר. דוד אומר ואנוכי תולעת ולא איש. מי זה דוד? שולט בכל העולם כולו. לא רק מלך על ישראל, נוצח את כל אויביו, שולט בכל העולם כולו. דוד, בחיר השם, דוד המלך, שלא נפתחו שערי ההיכל אפילו כשבנה שלמה, עד שהזכירו את שמו, זוכרה לחסדי דוד עבדיך, רק אז נפתחו שערים. דוד המלך מה אומר? ואנוכי תולעת ולא איש. אבל משה רבנו גדול מהם. מה הוא אומר? ואנחנו מה? עפר ואפר זה עוד משהו. תולעת זה גם משהו. אבל ואנחנו מה? לא יודע משה רבנו אפילו למה לייחס את עצמו. מה? זה מידה של יהודי. זה התורה מחנכת. היה אבא אחד שהיה לו בן עצבני. מה זה עצבני? אמר לו, אתה יודע מה, יש לי עצה, אני יכול לרפא אותך ממחלת העצבים. אמר לו, איך? אמר לו, תשמע, כל פעם שתכעס, תצא לחצר, על המחסן יש דלת, תיגש לשם, קח פטיש ומסמר, תפוק מסמר. כל פעם שאתה כועס, מסמר. הסכים. ביום הראשון תקע 47 מסמרים. כל כמה דקות הוא רץ לחצר, לוקח פטיש מסמר, תח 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 תח, חוזר בחזרה, מתעצבן עוד פעם למה הוא תקע מסמר, חוזר בחזרה, תח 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 תח,
תוקע 47. ביום השני תעייף, 35 מסמרים. לאט לאט התחיל לרדת, יורד, אחרי כמה חודשים, בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, יותר אני לא תוקע מסמרים, התרפאתי ממחלת הכעס. אמר לו, עוד לא. אומר לו, עכשיו, כל יום שיעבור ולא תכעס, תלך ותוציא מסמר אחד. זה כבר היה מעצבן, לא? אתם יודעים כמה מסמרים יש לו להוציא? 2. אמר לו, כל יום שלא תכעס, תוציא מסמר אחד. אחרי שגמר, לא נשארו יותר מסמרים. בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, ריפאת אותי מכל וכל, אני יותר לא כועס. זהו. אמר לו, רק רגע, עכשיו בוא איתי לחצר. קע אותו לחצר, אמר לו, אתה רואה את הדלת? אומר לו, כן. מה יש בדלת? אומר לו, חורים. אומר לו, מה היה בה? אומר, מסמרים. מי הוציא אותם? אומר, אני. מה נשאר בה? אומר, חורים. אומר, אתה רואה? ככה זה האדם. אתה כועס, אתה תוקע מסמר בשני. יום אחד אתה מתחרט, מוציא את המסמר, אבל חור נשאר. החורים נשארים. מה שפגעת באנשים, אפילו אם תבקש סליחה ומחילה ותתחרט, חורים נשארים.